זה שאתם מוכרים או קונים רכב ונדל"ן יד שנייה, לא אומר שהאתר שאתם משתמשים בו צריך להרגיש משומש. הרי גם ככה קשה לקנות או למכור רכב ונדל"ן בישראל. רוב האנשים טובעים במידע, באפשרויות, בעשרות הודעות, סוחרים במסווה, ויכוחים על מחיר, כאב ראש שלא נגמר. והיום כבר התרגלנו למערכות חכמות שמבינות מה אנחנו צריכים יותר טוב ומהר מאיתנו. ועדיין לחפש או למכור משהו יד שנייה בארץ מרגיש כמו נסיעה במאזדה 3 2006. ואל תבינו לא נכון, אחלה אוטו, לתקופתו. אז הבאנו משהו חדש. מה זה חדש? מהניילונים. תכירו את קיז, לא לוח מודעות שאתם עובדים בשבילו, אלא מרקט פלייס חכם שעובד בשבילכם. בקיז לא סופרים הקלקות ולא מוכרים בנרים. אנחנו מתמקדים בדבר אחד, ערך. מערכת חכמה שמחברת בין אנשים להזדמנויות הנכונות עבורם. למוכרים, מעלים הודעה ב-60 שניות, אפילו דרך וואטסאפ. אתם מעלים מספר רכב או כמה פרטים על הנכס, והמערכת כבר בונה מודעה מקצועית בשבילכם. היא גם עוזרת לתמחר נכון, בהתאם למודל סטטיסטי ולביקוש בשוק, ומציידת אתכם בטיעונים חכמים למשא ומתן. פחות ניחושים, יותר ודאות. כך שהפניות שתקבלו יהיו רק ממתעניינים רלוונטיים, כי רק להם תוצג המודעה. ולקונים, דברו איתנו במילים שלכם. לא צריך דגם או שנה, לא חייבים לצמצם את החיפוש של הבית הבא שלכם רק למחיר ומספר חדרים. פשוט תסבירו לנו מה חשוב לכם, ואנחנו כבר נגיש לכם את ההצעות הכי רלוונטיות. כי חוכמה אמיתית לא מסבכת את החיים, היא מפשטת אותם. היא מנוע המלצות שלומד אתכם, יתרונות וחסרונות ברורים לכל סוגי העסקאות, נדל"ן או רכב, ורק מודעות עם מידע מאומת. חוויה נקייה ושקטה, בלי בנרים, בלי פרסומות, בלי שוק. עסקה חכמה עושים באתר חכם, עושים בקיז. מרקט פלייס חכם לעסקאות רכב ונדל"ן.